אנחנו נמצאים כאן בפיצוחי ממתקי מורנו עם שובל. שובל, יש תכונה אחרת מבחינת הפיצוחים לקראת החג? מה יש? תכונה אחרת לקראת חג הפסח מבחינת ההכנות? לא, הכל אותו דבר, אתה יודע, ניקיונות, הכל, צריך שיהיה the best, אחי. שהכל יהיה נקי, הכל יהיה יפה, אחי, סחורה טובה, אחי. מה יותר הביקוש מבחינת הגרעינים לקראת החג? פיצוחי גרעיני אבטיח, גרעיני חמניה, קשיואים. אתה יודע, כל אחד מה שהוא אוהב, אחי. על מה אתה ממליץ? אני ממליץ על קשיו, הכי טעים. אתה יודע, מורנו כבר נחשב מותג בירושלים, אתם מרגישים את זה גם כן בתחושה של הקהל שבא יותר? כן, מרגישים בלחץ של האנשים האמן, מגיעים אנשים, זה יפה, אני אוהב את זה. זה טוב, אחי, לא סתם אני עובד פה. אתה יודע, דיברנו עם לא מעט אנשים בסיתונאים פה, מתלוננים על הכבישים, אתה גם כן מרגישים את זה פה? כן, האמת, אני לא בא עם אוטו, אני בא עם טרמפים, יש לי פה שכנים שגרים פה, אין איפה להחנות פה, זה בעיה מאוד רצינית, חייבים למצוא פתרון. אתה יודע, לקראת חג הפסח, יש תכונה אחרת בשוק בגלל ביתר ירושלים? תכונה? מה זאת אומרת תכונה, אחי? משהו שלא היה פה כבר 8 שנים, שביתר ירושלים חוזרת למאבקי הצמרת, השוק חי מחדש. יש האמת הרבה תיירים, חיי לילה יש פה, שלא היה, עקף הרי את העיר. שוק נהיה המקום הבילוי הכי חזק בירושלים. גם מבחינת קניות וגם מבחינת ליהנות, לשתות כוס בירה וסבבה. אוקיי, אז אנחנו נאחל לפיצוחי מורנו, חג שמח. מכאן.